שאתה נמצא במקום כזה. הרגשה לא נעימה, אני ממש מצטער, אני עדיין בהלם. אני עדיין בהלם. אתה עדיין בהלם ממה שקרה? כן, אני ממש מצטער. במשך 3 שעות אתה בעצם לא מבין מה הולך איתך. אני מצטער, אני קצת בסערת רגשות, אני לא יכול לדבר. ממש עברתי טראומה. אני מבין שבעצם אשת... עברתי טראומה, אני יודע. שאלי מאוד לדבר, אין לי מה להוסיף, ממש. אז תגיד, אז אני מבין שבעצם מה שקרה לכם, זה אי אפשר לתאר אותו במילים. קשה מאוד. קשה מאוד? קשה מאוד, אני מצטער. אני מבין, משה, אני מבין שאתה בסערת רגשות. אני מבין, אני יודע שאין לך מה להוסיף, וזה לא פשוט, כאילו, עובר לך 3 שעות, לא פשוט. לא, לא, לא נעים. אז אני אלווה אותך לאט לאט, אני מבין שהמצב שלך לא פשוט, וזה לא כזה אירוע, זה לא אירוע פשוט מה שעבר עליך. עברתי מצב לא נעים, מצב לא נעים. ואז אני מבין, אנחנו פשוט בשידור חי כרגע, עבר עליך שלום, כן. הם לקוחות, ככל לקוחות, יש לי לקוחות מכל גווני הקשת, דבר כזה לא חוויתי. יש לי פה מכל גווני הקשת, באמת, מכל גווני הקשת, מהקיצוני עד ה... כן. ואני בהלם. אני מקודם סיפרת לי שבעצם אשת ראש הממשלה, היא קבעה איתך מראש והגיעה אליך, ואז לפתע אתם מוצאים את עצמכם, אלפים שרוצים לפרוץ פנימה. איך התחושה הזאת? לא נעימה. ואיך היא הרגישה עם זה שהמלא צועקים לה בושה? לא יודע, לא יודע, לא יודע. מה שלומך, אתה, ממה שעבר עליך? איך? מה שלומך כרגע, אני אומר, כשאתה... כמו שאתה רואה, אני בסערת רגשות, עברתי ממש לא נעים, לא נעים. אירוע פשוט. אירוע לא פשוט בכלל. ואני ראיתי גם מלא שוטרים, מלא כוחות מיוחדים שהגיעו. לא נעים, לא נעים. המספרה הקטנה שלך הפכה להיות... לא נעים, לא נעים. ואתה זוכר אירוע כזה שמגע אליך, אשת ראש הממשלה? אשת ראש הממשלה מגיעה אליך, מסתפרת באופן קבוע, כן? אנחנו מספר שנים ביחד, ואני מלווה אותם בכל... עזוב, אני לא... היא ניסתה להרגיע אתכם, היא ניסתה להרגיע אתכם. היא הרגיעה אותנו, למי הרגיעה אותה? היא הרגיעה אותי. מה היא אומרת לך? היא הרגיעה אותי. עזוב, זה... ראש הממשלה התקשר, תגיד? עזוב, זה ביני ובינה... כולם דאגו לנו. היא חששה, אבל היא חששה, כי פה, אתה יודע, מקום קטן, אלפים בחוץ, היא חששה? כולם דאגו לנו. מאיזה רגע? היא חששה? היא חששה? היא חששה מה... כולם דאגו לנו, לא יודע. אז מה... אני מצטער, אני מצטער. כי אנחנו מאוד מודים לך, משה. תודה רבה, תודה.